ברוכים הבאים למצגת בנושא נגזרות. אין ספק שתגלו שזה המקום בו המתמטיקה מתחילה להיות יותר כיפית מאשר בנושאים הקודמים. אז בואו נתחיל עם הנגזרות שלנו. זה נשמע מאוד מסובך, ובכן באופן כללי, אם יש קו ישר, בואו נראה אם ניתן לצייר קו ישר כראוי. במידה ויש קו ישר, אלה הם הצירים שאינם ישרים. סלחו לנו. זה קו ישר. כשיש לנו קו ישר כמו זה, ואנו מבקשים למצוא את השיפוע, וכנראה שאתם כבר יודעים כיצד לעשות זאת, זה רק השינוי ב-y חלקי השינוי ב-y. לא היינו רוצים למצוא את השיפוע, הרי שהשיפוע זהה, כי זה קו ישר, השיפוע יהיה זהה לאורך כל הקו, אבל אם היינו רוצים למצוא את השיפוע בכל נקודה על הקו, מה שהיינו צריכים לעשות זה למצוא את נקודה x, ונגיד שבחרנו בנקודה זו, ניקח צבע אחר, ניקח נקודה זו, נבחר נקודה זו, זה די שרירותי, היינו יכולים לבחור עוד נקודה אחרת ולחשב את השינוי ב-y. זה השינוי ב-y, דלטה y, שזו דרך נוספת להגיד שינוי ב-y, וזה השינוי ב-x. דלטה x. והבנו שהשיפוע מוגדר בתור השינוי ב-y חלקי השינוי ב-x. ודרך אחרת להגיד זאת, דלטה, זה המשולש, דלטה y לחלק לדלטה x. מאוד ישיר. אך מה יקרה במידה ואנחנו לא מדברים על, בוא נראה אם יש מקום לצייר זאת, עוד ראשי צירים, עוד קדימה. עדיין די מבולגן, אבל בוודאי אתם מבינים. זה לא כזה מסובך. עכשיו, במקום קו ישר כמו זה, זו המשוואה הפשוטה, y שווה mx ועוד b, נניח והיה המשוואה y שווה x בריבוע. נצייר זאת בצבע שונה, אז y שווה x בריבוע נראה כמו משהו כזה. זו עקומה, אתם בטח מכירים זאת עד עתה. ומה שיש לברר הוא מהו השיפוע של העקומה הזו. חשבו על כך. מה זה אומר למדוד את השיפוע של העקומה הזאת? ובכן בקו זה השיפוע, זה לאורך כל הקו. אבל אם מתבוננים על העקומה הזו, השיפוע משתנה, כן? כאן הוא כמעט שטוח, ונהיה יותר ויותר תלול ותלול, עד שהוא נהיה תלול מאוד. אם תרחקים עוד, זה נהיה תלול עוד יותר. אז אתם תוהים בוודאי, איך בדיוק מחשבים את השיפוע של העקומה, בעלת שיפוע משתנה? ובכן, אין שיפוע לכל העקומה כולה. עבור קו, יש שיפוע לאורך כל קו. השיפוע לעולם לא משתנה, אבל עלינו לנסות להבין מה השיפוע בנקודה נתונה. השיפוע בנקודה נתונה יהיה זהה לשיפוע של קו המשיק. לדוגמה, נבחר בירוק, כך ירוק, השיפוע בנקודה זו, כאן, יהיה זהה לשיפוע של הקו הזה. רק רגע, לקו הזה. נכון? כי הקו הזה משיק לו, והוא רק נוגע בעקומה בנקודה זו. שניהם בעלי הקו הכחול, y שווה x בריבוע. יהיה לו אותו השיפוע כמו לקו הירוק. אבל אם נחזור לנקודה כאן, למרות שהציור ממש לא מדויק, השיפוע יהיה משהו כזה. שיפוע משיק. השיפוע יהיה שלילי, כאן זה שיפוע חיובי. ואם ניקח נקודה כאן, השיפוע יהיה אפילו חיובי יותר. אז איך נברר זאת? איך נברר מהו השיפוע בכל נקודה? לאורך העקומה שהיא y שווה ל-x בריבוע. כאן הנגזרת באה לשימוש, וזה הזמן שתראו לראשונה למה גבול הוא מושג שימושי. אז ננסה לצייר מחדש. אוקיי, נצייר את רשת הצירים. זה ציר y. נשאר ברביע הראשון, באמת צריך למצוא כלי טוב יותר. זו קורדינטה x. ונצייר את העקומה הזו בצהוב. אז מה שווה ל-x בריבוע? נראה כמו משהו כזה. קשה לסרטט זאת. קשה, והצלחה בינונית. אוקיי. נניח שאנחנו רוצים למצוא את השיפוע בנקודה זו. נקרא לה נקודה A. בנקודה זה,
x שווה ל-a, וכמובן שזה f של a. אז מה שנוכל לעשות זה לנסות למצוא את השיפוע של קו הסקנט. ניקח נקודה נוספת, נגיד משהו קרוב לנקודה הזאת על הגרף, נגיד כאן. אילו ידענו את השיפוע של הקו הזה, זו יכולה להיות הערכה של השיפוע של העקומה. בדיוק בנקודה זו. אז נצייר את קו הסקנט. משהו כזה. סקנט נראה משהו כזה. נניח שנקודה פה היא פלוס h. והמרחק. זה הוא h וזה פלוס h. מתרחקים במרחק h מ-a. ואז נקודה זו. היא f של a ועוד h. העת לא עובד. רק רגע. אוקיי. אז זאת תהיה הערכה של השיפוע בנקודה זו. וככל ש-h מתקרב, כך הנקודה הזו מתקרבת נקודה הזו, והערכה שלנו משתפרת עד הנקודה בה, אם היינו יכולים למצוא את השיפוע כאשר h שווה 0, זה יהיה השיפוע המיידי בנקודה זו של העקומה. אבל איך נדע מה השיפוע כאשר h שווה ל-0? כרגע אנחנו אומרים שהשיפוע בין שתי הנקודות יהיה השינוי ב-y, אז מהו השינוי ב-y? הנקודה שפה היא x. העת שלי ממשיך להיערס, לא יאומן. קורדינטת ה-x היא a פלוס h, וקורדינטת ה-y היא f של a פלוס h. בנקודה הזו שפה הקורדינטה היא a ו-f של a. אז אם נשתמש בנוסחת נגזרת הפשוטה כמו קודם, אנו נגיד נגיד ששינוי ב-y חלקי השינוי ב-x, אז מה השינוי ב-y? f של a פלוס h, וקורדינטת ה-y הזו, פחות זו, מינוס f של a חלקי השינוי ב-x. ובכן, השינוי ב-x זה קורדינטת x, a פלוס h, מינוס קורדינטת x הזו, מינוס a. וכמובן שה-a הזו והזו מתבטלות. אז זה f של f ועוד a, מינוס f של a חלקי h. זה רק השיפוע של קו הסקנט. אם רוצה למצוא את השיפוע של הקו המשיק, נצטרך לברר מה קורה כאשר h קטן, וקטן עוד ועוד ועוד. אתם ודאי מבינים לאן אנו חותרים. אנו רק רוצים למצוא את השיפוע של הקו המשיק. אנחנו צריכים למצוא את הגבול של הערך של זה כאשר h שואף ל-0. ואז כש-h שואף ל-0, קו הסקנט מתקרב יותר ויותר לשיפוע של הקו המשיק, ואז נדע בדיוק את השיפוע של הנקודה השרירותית לאורך העקומה, ובעצם מתברר שזו בדיוק ההגדרה של הנגזרת. והנגזרת היא לא יותר מאשר השיפוע של העקומה בנקודה מסוימת. וזה שימושי ביותר. מפני שלראשונה, כל מה שדיברנו עליו עד לנקודה זו, זה שיפוע של קו. כעת אנחנו יכולים לקחת את כל קו מתמשך, או את רוב הקווים המתמשכים, ולמצוא את השיפוע של הנקודה המסוימת. אז עכשיו שקבעתם את ההגדרה של נגזרת, אולי תקבע גם קצת אינטואיציה, במצגת הבאה נשתמש בהגדרה בשביל לאתר כמה פונקציות, למשל x בריבוע ואחרות, ונבין עוד כמה בעיות. נתראה במצגת הבאה.